אנחנו נמצאים בחודש אלול, כי תצאו למלחמה, כי זה בגימטריה, כי זה כף זה 20 ויו זה 10, כי זה 30, 30 יום של חודש אלול תצא, זה מהשגרה, זה מהבועה שאתה נמצא בכל השנה, זה מהבלבולים שלך, זה מהשטויות שלך, תרים את הראש. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני מבטיח לך, רק תצא, כבר הונתנו השם אלוקיך בידיך, רק גלה רצון, רק תראה לי שאתה רוצה, אני איתך. אני עוזר לך. אתה לא לבד. אתה יוצא למלחמה, תדע לך שהשם אלוקיך נותן אותו בידיך. וימלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אל תחשבו שיצר הרע זה דבר קטן, יצר הרע זה דבר ענק, אבל בורא עולם נותן כוח. אז מי יכול לעמוד מול כוחו של בורא עולם? וזו העבודה שלנו, לדעת, לרצות את השם. לדעת לרצות להילחם. לדעת לרצות להיות טוב. לדעת לשנוא את הרע. כי תצא למלחמה על אויביך. מה זה על אויביך? פרשה קודמת, אומרים חזה, אומר הפסוק. כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, אומר רש"י, מה זה על אויביך? האם יוצאים למלחמה על חברים? בטח על אויביך. המילה על אויביך מיותרת. אומר רש"י, תדע עליך, תדע שזה אויב, תשנא אותו. הגעת למלחמה, פגשת באויב, תהרוג אותו. כי תדע, אם אתה תיפול בידו, הוא לא ירחם עליך, הוא ישחט אותך. וכל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. כל המרחם על האכזרים, סופו שאותם אכזרים גם יעשו לו את מה שהוא דימה לעשות להם. עבודה שלנו לדי, קודם כל הכר את האויב, ישנא אותו. תבין שהוא רוצה ברעתך, תרחיק אותו מעליך. כי תצא למלחמה, לצאת! לא לוותר לעצמנו ולעשות לעצמנו הנחות, כאלה ואחרות. אח שלי, חודש אלול הגיע. אין זמן למשחקים. אין זמן למחשבות, אני אחשוב, אני אראה, אין זמן, הבית בוער. אתם יודעים מה שזה? מתקרב יום הדין. אם ראית אדם שהשנה נפטר לפני שבוע, לפני יומיים, תראו איזה מקרים, השם יצילנו, איזה תאונות, בר מינן, איזה מחלות, איזה יתמות, איזה שכול. יש לי חבר, השם יצילנו מילדים קטנים בבית. ביום שלישי אשתו בת 46 נפטרה מהמחלה. איזה כאב, תורי בית. בעקר את הבית איננה. איזה כאב לב. איזה שיוורון, איזה יתמות. אתה מסתכל על ידים הקטנים ואתה רואה, הם עדיין לא מעכלים מה קורה איתם. הם משחקים. בטח זה השבעה, זה עדיין כולם מסביבם. אבל השם יצילנו אחרי השבעה. רק אבי יתומים ודיין אלמנות יוכל לתת להם כוח. כל זה נכתב בשנה שעברה בראש השנה. האיקס הזה ניתן בראש השנה שעברה, והשם יצילנו, מי עוד יודע מה עוד עד ראש השנה, יהי רצון רק לחיים טובים ולשלום, אבל מי יודע? עכשיו מוציאים לפועל את מה שנכתב ונחתם כבר בשנה שעברה. מי לא יהיה חכם ברגעים כאלה? להרים את הכפפה ולהילחם בכל כוח כדי להיות יותר טוב, כדי להגיע לראש השנה יותר מוכן משנה שעברה. כדי שנזכה לגזרות טובות פרטיות וכלליות יותר טובות. איזה דברים נוראים מתחוללים כאן. מסוק מתרסק עם חיילים. רבותיי, לצערנו אנחנו עוברים ליום הבא, לדף הבא, לחדשות הבאות. פעם היה פיגוע, היו מזדעזעים במדינה שלא יבוא ולא יהיה. היו מדברים על זה שבוע, שבועיים על פיגוע אחד. אחרי זה דיברו שבוע, אחרי זה יומיים, אחרי זה יום. ואחרי זה הגיעו למצב שהיה פיגוע, אמרו וחזרו להשמיע את הכדורגל ברדיו. אחד המחתה, ולעבור לכדורגל. איזה כדורגל? אנשים מתים עכשיו. יש דברים כאלה? אנחנו מתרגלים לצרות? איך זה יכול להיות דבר כזה? הרמב״ם אומר, חס ושלום אם יש צרה שלא תבוא ולא תהיה. ואנשים נמנעים מלחזור בתשובה. נמנעים מלצעוק, נמנעים מלהתפלל. הרי אלה אכזרים. זו אכזריות, אומר הרמב״ם. איך לא נפקח את העיניים שלנו? איך לא נגיע לכי תצא, לצאת מהבועה הזאת שאנחנו שקועים בה, כאילו חס ושלום האדם מרגיש בטוח, כאילו לי זה לא יקרה. אני חזק. לי השם לא יעשה כלום. יש לי קשרים למעלה. אח שלי, יש לך פלונטרים למעלה. על איזה קשרים אתה בדיוק מדבר? לא ייקח שוחד. לא ייקח שוחד. איזה קשרים? שם יש דברים כאלה? לא, דוד שלי מנהל האגף שם. הוא יסדר לי. הגמרא אומרת, ראו אתה כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אני אמית ואחיה מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. כך כתוב בפסוק.
אומרים חז"ל מסכת סנהדרין, מה זה ראותה כי אני אני ובן אלוהים עמדי, אני אמית ואחיה מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל. מה זה ואין מידי מציל? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אין מידי מציל, אין אברהם מציל מידי את ישמעאל ואין יצחק מציל מידי את עשיו. אל תגיד לי אבא שלי היה צדיק, סבא שלי היה גבאי, אל תבלבל את המוח, שם בשמיים זה לא משחק. שם אולי ייתנו לך סתירה יותר חזקה, יגיד לך, זה סבא שלך, תתבייש איך אתה נראה. היה לך ממי ללמוד, זה מה שהיית. סבא שלך למד תורה והניח תפילין, ואתה הנחת אותם בהרון. איך זה יכול להיות? איך לא התעוררת? איך לא למדת ממעשיו? איך לא הבנת מה תכלית החיים?